קודם כל אני אתחיל ויאמר, לפני שנתחיל לדבר, שהכל קרה פה, זה נס בכלל שאני עומד פה וחי, מדבר. בזכות הרבה, אני לא יודע מה יש שם, אבל יש שם נס גדול. אז אני אתחיל ככה. אתה בבוקר, שבת בבוקר. לילה קודם, אנחנו עושים שמחת תורה, אנחנו רוקדים בספר תורה, הכל. אני אומר לרס"ב של גולני, תאחר את הארוחה בשעה, הוא מאחר. אנחנו הולכים לאכול במשטח, אוכלים, צוחקים, מסתלבטים. משטח זה משטח טנקים. כן, ליד הטנקים. ואז אנחנו שומעים אחרי כמה שעות, שתי דיווחים בקשר על התקרבות חריגה לגדר. באיזה שעה זה קורה? אני חושב 11 בלילה. ב-11 בלילה אתם כבר רואים היערכות חריגה לגדר? זה מה שדיווחו לנו בתצפית. אוקיי, אנחנו בכוננות, מחכים, נגמר האירוע, הולכים לישון. קמים בחזרה, 5:30 לכוננות עם שחר, מה שנקרא ליד הטנקים. קבוע, לא בגלל... קבוע, תמיד יש את זה. שאנחנו קמים לכוננות עם שחר, אני הולך לישון בטנק ד' שהוא טנק שהוא לא בכוננות, ללא מקלעים, ויש שומר שהוא ער בחוץ, מאזין לקשר לדיווחים. ואני יושן שם עם הטען שלי, ואני מתעורר ממש, זה הזקה של צבע אדום, ממש חזק, ואני כזה, בהתחלה כזה, טוב, בסדר, יש כ4 מחבלים, נקפוץ לגדר, חסל אותם. פתאום אני שומע את הנפילות של הפצמרים, ממש, צצות, אימים, נופלים עליי, לידי, מכל מקום. אני סוגר את הדלת מסדרון כדי שלא נחטוף רסיסים. אני אומר לטען שלי, מהר, תעלה על ציוד, מספיק לעשות איזו תפילה קטנה. ומשם אני אומר לעצמי, אם אני יוצא החוצה, אני מת. אני מרגש נפילות על הטנק, ליד, מסביב. ואז בעצם המ"פ שלי הגיע, קפץ, פתח לנו את הדלת מסדרון, אמר לנו לטוס לטנק השני, אנחנו יוצאים במהירות C. תוך כדי שאני יוצא, אני רואה הכל בורות של אש. למה שצריכים לעבור לטנק השני? כי הטנק הראשון, בדיוק, הטנק הראשון היה בכוננות. עברנו לשם, תוך כדי שאנחנו עוברים לשם, אני רואה בעצם את הזולה שלי, איפה שאמורים לשבת, הכל עולה באש, הכל מפורק, בורות של אש ונפילות שנופלות מטרים ספורים. מחבלים יש כבר? לא, בשלב הזה אנחנו לא רואים מחבלים עדיין. תקדם אותנו מחבלים. אנחנו נוסעים, עולים לעמדות, עולים בדרך לעמדות. בדרך לעמדות שאנחנו אומרים להשמיד חמאס, אני רואה פתאום כ50 אופנועים בדרך למוצב שלי. 50 אופנועים, כוח נוח'בה של חמאס. מה אתה מבין? אני מבין רק ברגע שאני מגיע לגדר, אבל אני כאילו, בהתחלה כאילו לא קולט את התמונה המלאה כרגע. אני רואה שמחבלים, יש שיום, צריך לחסל. אני צועק למ"פ שלי שאני בעצם מזהה, כי בטווח קרוב רק נהג יכול לזהות, דרך האפיסקופים, אני דופק שמאלה חזק, התותחן שלי כבר מתחיל בירי מקלעים, פגזים, אני נוסע לשם, כבר מתחילים לדרוס אותם. לדרוס את האופנועים? כן, לדרוס את האופנועים, פשוט באים מולנו, אנחנו דורסים אותם, הם בורחים, פצועים מדממים, בגלל שהם היו על סמים, אז הם לא מתו בכדור ראשון 2. הם בורחים לשדות, הם עושים לנו מערבי נ"ט, אני נכנס לשדות, אני מתחיל לדרוס אותם מאחורי העצים, מה שהתותחן שלי... יורים בכם ב-RPG? פוגעים? קצרי טווח, פוגעים בנו. אתה באשכרה תרגולת בזוקה בחזית, שקוראת לך... למי מאיתנו, לבודדים מאיתנו שלא היו טנקיסטים, מה זה אומר? טנק אמור לשרוד RPG? טנק אמור לשרוד RPG, יש מקומות שהם מאוד פגיעים. לא ניכנס לזה? לא ניכנס לזה. אבל כל הפגזי RPG שהראו עלינו פשוט טסו למעלה, וחלק שפגעו, השביטו כמה מערכות, אבל לא הצליחו לעצור אותנו. איזה טנק אתה? מרכבה 4מ"ם. 4מ"ם, אוקיי. נכנסים שם למערבי נ"ט בשדות, בלגן, מסיימים את זה, הולכים להציל את הסוואנה של גולני, אני רואה שם עוד חוליית, כל 2-3 דקות, אני מדבר איתך על התקלות של עוד 10 מחבלים, אנחנו הורגים אותם, דורסים אותם. הרוב בדריסה וירי. ירי ודריסה. מה שאני בעצם מכווין את התותחן שלי בירי. יריתם? כן, ירינו בסוף פגזים. את התותחן שלי, מכווין אותו בירי, כי הוא לא מזהה. אני אומר לו לפי תנועת השעון. מחבל בשעה 12, מחבל בשעה 3, מחבל בשעה 6. זה כי הנהג נמצא למטה, הוא רואה, התותחן רגיל לחפש טנקים של האויב, הוא רואה את אחרים. הוא רואה את אנשים מלמקן. אתה רואה גם לטווח קרוב. אני בעצם מכווין אותו באש, המ"פ בשלב הזה מנסה להבין מה קורה עם כל הפלוגה, ערכות כוחות, קשר, כי נפל לנו גם הקשר. אפשר להגיד, המחבלים, כשאתה מגיע להם, הם בורחים לכיוון עזה חזרה או לכיוון ישראל? הם לא מצליחים לעבור אותנו. כל מי שפגש אותנו לא עבר אותנו. הם לא הצליחו. זה גם אגב למה המוצב שלנו היחיד שלא נפרץ ולא הגיעו לשם מחבלים. יצאנו שם את החבר'ה... טנק אחד? הציל את המצב. טנק אחד. זאת אומרת, עכשיו רגע, אני עושה את המתמטיקה. נשאר לכם בלילה. רגע, אני עושה את המתמטיקה, פאוז. אם היה טנק אחד על כל מוצב, היינו באירוע אחר לגמרי. היה טנק אחד בכל מוצב לאורך הגזרה, אוקיי? אבל הם לא עצרו את הפשיטה. הם זאת אומרת, במקום לצאת אל האויב ולהקדים אותו, בעצם הם נשארו שם כדי להגן על היישובים. ואתם משימה חשובה. זה אנחנו פשוט היינו במוצב פלוגתי שהוא טיפה יותר רחוק מהגדר. הבנתי, זה מה ששמר עליכם. בדיוק. אז אתה פשוט דורס, יורה פגזים, ואז הטנק מושבת. נכון. אתם עוברים טנק? המ"פ שלי, הוא ממשיך לחימה. אחרי שאנחנו מגיעים לצומת גמה, כביש 232, הוא ממשיך לחימה עם צוות טנק שיש שם פצועים, הוא מוציא אותם,
ובעצם נכנס מפקד ותותחן, משאיר אותי עם הטען שלי והמפקד הספר, אומר לנו, תגיעו למחנה רעים בהצלחה, בשלב הזה אני רואה כבר את כל מה השעה עכשיו, בשעה הזאת? אנחנו אחרי 9 שעות לחימה, 3 בצהריים, שהיינו כבר בגדר ונלחמנו. אמרתם גם את כל הבטן של הכדורי מקלע, של המאגים. אמרנו את כל 2,000 כדורים. שזה הרבה כדורים. למה אתה מחייך? כי תענוג לשמוע איך אנשים ברמה הכי נמוכה, זה היה לחימה של חיילים באירוע הזה. זה לא היה לחימה מוסדרת של פורמציות של טנקים. זה כל אחד עשה את מה שהוא יכול היה לעשות. מיקרו-טקטיקה. מיקרו-טקטיקה שהצילה המון אנשים. אנחנו מתרכזים במי באסון הנורא שקרה לנו. כן. היו שם הרבה מסגות. אז 3 אחר הצהריים. היה לכם תרגולת סודנים בצריח, כך קראו לזה בתקופתי, ניסו לעלות לכם על הטנק? ניסו, אבל במזל, הטנק כאילו לא נתתי לו להיות סטטי. גם שלא ראיתי מה קורה סביבי, תמיד הלכתי רוורס כדי שיהיה לי תמונה יותר בהירה וברורה. גם שפגעו לנו במנוע וצינוריות שמן בעצם נקראו ופגעו לנו במחלי סולר, צריכנו לעשות אחרי מרדף לכיוון הקיבוצים שהיינו שם בגזרה. נסענו בערך כל הגזרה, כל מקום, כל דיווח שקיבלנו. בשביל מסוים ראיתם טנק אחר מהפלוגה שרוף, דלק, נכון? ראיתי את זה, ראיתי את התמונה של שיגורים לאורך כל הרצועה, ומחבלים שנכנסים ויוצאים, וזה מה שהכניסתי בעצם למצב אבטר. מעניין אותי אם אתה מתוך תא נהג, שזה מקום קלסטרופובי קטן, מבין כבר באיזה קטסטרופה עם ישראל נמצא? מבין. ברגע שאני רואה את התמונה הזאת, אני מבין. אני מבין שנכנסו באלפים, כאילו, ואנחנו מאות לוחמים שאמורים לעצור אלפים. אוקיי, ואז אתם מגיעים לרעים? מגיעים לכביש רעים, אוקיי? ושם אני בעצם, המ"פ שלי חובר לצוות אחרי בכיסופים, תוך כדי שהוא מחסל מחבלים בדרך, ואני בשלב הזה כבר צריך לאגור ציוד, אני מבין שאין לי כל כך ציוד, אני הולך עם איזה מילואימניק אחד שמחסה גופות, אמרתי לו, תקפיץ אותי, עצרנו, פתחנו טרנזיט של מחבלים, אני רואה שם 2 גופות, אני רואה שם מחבל חי, אני נותן לו כדור מטווח 0, עם הנשק, אני לוקח לו את הרצועה, ולוקח לו את התוף של ה-PK, של המקלע, כי הטען שלי לא היה לו תוף למג, אז הבאתי לו את התוף של ה-PK, שיהיה לו יותר קל להתנייד, בשלב הזה אנחנו עושים מערבי ירי, ותוך כדי עולה לי לראש, אם אני לוקח את ה-RPG של המחבלים, כדי להשתמש, כי דיברתי עם המ"פ של היחסר בדואי, הוא אמר לי לקחת את זה, לא לקחתי. כשיהיה דו צדדי. בדיוק, שלא יזהו אותי כמחבל, כולי היחסר בעל מלא בדם, עם שכפ"ץ, זה נראה קצת מחבל. דן, אתה אלוף, נכון? אתה יכול לעלות אותו בדרגה עכשיו? בגדול? אני היום פנסיונר, ואני ממש נהנה לשמוע אותך. אז רגע, אבל אנחנו מגיעים לוקח שלל, אתה מבין? הוא לוקח PK, מעביר את מהמקלע הוא למקלע הזה. לא ידעתי שהתוף הזה מתאים למקלע הוא. הוא מתאים לשרשיר כי זה 7.62. זה לא מתחבר למג, אבל פשוט להתנייד איתו ממערב למערב. עשינו מערבים ליד גופות. זאת אומרת, אתה כבר לא בטנק. אני רגלי כבר. כשאני יוצא, אני מקבל ירי מסיבי עליי. מחנה רעים היה כבר בלי מחבלים? כי אני הייתי במחנה רעים. היה שם קרב ענק. אנחנו עצרנו עוד 4 מסעיות, נקרא לזה טויוטות של מחבלים, שהיו בדרך לסייע למחבלים. היה להם רשת קשר משלהם. הצלחנו להרוג אותם עם פגזים, הם גם רצו להצמיד מטענים, אני ראיתי אותם בעצמי, יוצאים מהטנדרים עם מטענים, המצלמה האחורית, הצלחתי להכווין את התותחן שלי, ביצע ירי, השמיד אותם. מדהים, יש להם מצלמה אחורית. ברור. אותי זה אוכל. ברור, אבל גם לך באוטו ישנו. באוטו? אז בטנק. והיום הזה לא נגמר אפילו בשלב הזה. לא נגמר, אחרי שאנחנו מגיעים איכשהו בחסדי שמיים למחנה רעים, שם מקבלים דיווח על עוד התקלות מחבלים, אני מבין שיש שם כוחות של סיירת מטכ"ל, כל אלה שנכנסו לחמ"ל, אני משכיב את הטען שלי על הרצפה, אני אומר לו, חכה להם פה, נעשה להם פה מערב ירי יפה, לא נרוץ ולא נקבל כדור, נשכבים שעה וחצי, נגמר האירוע, אנחנו בסרט של עדיין להמשיך לחימה, אנחנו מצליחים לארגן שיגררו לנו את הטנק, ובעצם אנחנו מתחילים לעשות לילה לבן על הטנקים, אני בא לרס"ר, אני מבקש ממנו שיחליף לי סרבלים, מחסניות, הכל שיביא לי ציוד חדש, אני בראש שלי חוזר להילחם. תגיד, רגע, יש לי שאלה, למה אתה לא שאני בא בטענות, למה אתה לא בעזה עכשיו? אני לא בעזה כי אני סרס"פ כרגע, יש יותר מדי תקנים, אני כרגע אחראי על כל הציוד לוגיסטי, הספקה של הפלוגה, ואני גם דואג להם לדברים. עשית לנו הרבה כבוד לטנקיסטים, הזקנים. תודה ישראל. עשית לנו הרבה כבוד לישראלים. תודה רבה. וגם לגלצניקים. וגם לגלצניקים. תודה לשם.